בחרתי לראשונה מאז הקמת הרשות להציב בראש המועצה המייעצת דמות תורנית רבנית, איש תורה וחינוך, את הרב אורי גרינפלד, שמלווה מזה שנים את מתנדבות השירות הלאומי במסגרת מדרשת שילוב שהוא ורעייתו עומדים בראשה. הרב בינפלד הוא גם חתנו של מורי ורבי הרב חיים דרוקמן, זכר צדיק לברכה, מי שלפני עשרות שנים שלח אותי כנערה צעירה לשרת בשירות הלאומי, וליווה אותי כמו גם רבים אחרים לאורך כל מסלול חיי. אצל הרב דרוקמן השירות הלאומי אזרחי היה דרך חיים, לא רק בשנה או בשנתיים של השירות, אלא לאורך כל החיים. אני מקווה ומאמינה שהרב בינפלד יוביל את השירות הלאומי אזרחי ברוח קריאתו ומשנתו של הרב דרוקמן, זכר צדיק לברכה, רוח הנני. הנני זו רוח ההתנדבות בנפש חפצה, ברוח גדולה, מתוך שאיפה ותחושת זכות וחובה לתרום ולהשפיע טוב ככל הניתן. רוח הנני צריכה להיות הרוח של השירות הלאומי אזרחי כולו. כל אחד ואחד מכם מביא לכאן לשולחן המועצה את רוח הנני. זאת תהיה הרוח שלנו בשירות הלאומי, רוח של תרומה מתוך תחושת זכות ותחושת חובה גם יחד. תחושה שמרוממת את הנותנים ואת המקבלים גם יחד.